אתה יודע שאבא שלי עושה את החשמל הזה? הוא שמש. שמש? כן, הוא מייצר חשמל מהשמש. הוא קם בבוקר כשאני עוד ישן, לוקח איתו את הקפה ורץ לעבודה. כשהוא מגיע, הוא מטפס על מנוף גבוה, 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 עד השמש. ושם יש לו מכונה ענקית שאוספת את הקרניים מהשמש ומחלקת אותן לכל הבתים. וככה יש לנו חשמל. למעשה, זה בדיוק מה שאנחנו עושים. שיכון ובינוי אנרגיה מתחדשת מפיקה חשמל ירוק למעננו ולמען עתיד ילדינו. שיכון ובינוי, כי העתיד נמצא בסביבה.